ישראלים, אלא רק ישראל אחד, המיוסד על האמונה בישועה. שאול שואל, הכי זנח אלוהים את עמו? חלילה, כי גם אני ישראלי, מזרע אברהם, משבט בנימין. לא זנח אלוהים את עמו אשר ידע מלפנים. אל הרומים א' ב' ובימי אליהו הנביא השאיר יהובה שארית, השארתי לי 7,000 איש אשר לא קראו ברך לבעל. על הרומים ד' אך לא קל מי שהוא יהודי בחוץ שייך אוטומטית לישראל האמיתי. שאול מסביר, כי לא זה יהודי אשר הוא בגלוי, ולא זו מילה אשר בבשר ובגלוי. כי אם זה יהודי אשר הוא בסתר, ומילתו מילת לב ברוח. על הרומים ב' כוח קט לכן הדבר המכריע הוא מילת הלב, אמונה וציות ליהובה דרך ישוע. לכן משווה שאול את ישראל ברומים לעץ זית. ישוע הוא השורש, היהודים הם הענפים הטבעיים, ובני האומות נרכבים אל תוך האמונה. אל הרומים יזיח יש רק עץ זית אחד, ולפיכך גם ישראל אחד. הנביאים מאשרים זאת. ישעיהו אומר, שער ישוב, שער יעקב, אל גיבור. ישעיהו י' כב והושע אומר, וקראתי ללא עמי עמי. אל הרומים ת' כה ישוע אפוא מקבץ את שארית ישראל ופותח את הברית גם לבני האומות. גם הקהילה איננה דבר חדש, אלא המשך ישראל. סטפנוס אומר על משה, זהו אשר היה בקהל במדבר. מעשי השליחים זין, לך הוא היהובה ציווה, ככם כגר יהיה לפני יהובה. תורה אחת ומשפט אחד יהיה לכם ולגר. במדבר תו תזכל מי שנלווה אל יהובה שייך לעמו, גם אם הוא מן האומות. ובחזון יוחנן נאמר על ירושלים החדשה, ולה 12 שערים, ועל השערים שמות 12 שבטי בני ישראל. התגלות כה, אין שער נוסף לקהילה אחרת. לכן, קל ההולכים אחרי יהובה בכל לב ומקבלים את ישוע כמשיח, בין אם יהודים ובין אם מן האומות, שייכים לעמו. ישראל והקהילה הם אחד, העם שישוע גאל. יש רק ישראל אחד, עם יהובה דרך ישוע המשיח.